לא יודע אם מישהו ניסה פעם לשנות צלצול באייפון, נראה אם אתם מכירים את השמות. איך קוראים לצלצול הזה? פתיח ברירת מחדל. קבוצת כוכבים. נביחה של כלב. לא, רגע. זה טוב אם גנב פורץ אליך הביתה מחוץ לדלת, אתה שם את הנביחה? ואז הוא חושב שיש לך... אייפון. סתם, איזה פדיחה לבוא בטעות. זה צלצול שאם אתה שם אחרי שאלה, לא משנה איזה שאלה, זה עושה אותה מה זה חמודה. נגיד, שמעת מה קרה ליוסי? זה בטוח ליוסי קרה משהו סבבה. כי אם אתה מוסיף מדע בדיוני אחרי, זה משנה את הכל. שמעת מה קרה ליוסי? פה יוסי בבעיה. נשמע כאילו יצאת אחרי שעתיים מהשירותים. סולם! איזה גובה. בוא נקשיב לציפייה. מי מצפה כך? בחיים לא באת לחבר שלך, איזה ארטיק הבאת לי?